שדה של צחוק. כתבה ריקי זקן. אי שם לא רחוק מאחורי לבית יש שדה של צחוק. שם מצאתי לי פינה קסומה לשבת עם עץ אגוז ונדנדה. שם מצאתי לי שמש יוצאת ומתחבאת מאחורי ענן. שם מצאתי לי שמיים ופיסה מהם רק לי. שם מצאתי מקום לכל המחשבות העוברות בראשי. שם צחקתי לעצים, מצאתי טבע לקראתי מקיץ ומחאתי כפיים בכל פעם שהצחקתי את עצמי. שם מצאתי מוזיקה של ציפורים, המצאתי שירים. ולפעמים שתקתי כי רציתי לשמוע רק את הצחוק של עצמי. שם מצאתי שמחה שרוקדת ולס שקט בין השיחים. והפרחים קדים באושר, כל הזמן הם מחייכים. יש לי בית ושדה, טוב לגלות שמאחורי כל בית יש את זה. אי שם, לא רחוק, מאחורי כל בית יש שדה של צחוק. כל אחד מוזמן לצאת לבדוק.